לפני כמה חודשים הוצא תינוק בטבריה מידי משפחתו בטענה שאימו אינה כשירה לגדל אותו, אבל מתברר שרשויות הרווחה הסתירו מידע ולפיו סבתו, שמבקשת לאמץ אותו, דווקא כן כשירה לגדל ילדים. בסיפור הזה כתבנו רובי המרשלג. פה היה בגיל חצי שנה. כבר ארבעה חודשים א' רואה את בנה התינוק רק בתמונות. הוא ילד מיוחד, הוא ילד מקסים. לפני כחצי שנה החליט אגף הרווחה בעיר מגוריה שאינה כשירה לגדל את בנה. הילד הועבר למשפחת אומנה, ומאז נאסר עליה ועל בני משפחתה לראותו. קשה לנו מאוד, אנחנו בלילות, לא ישנות. מאוד מאוד קשה לנו, יום ולילה. הבת שלי לא מפסיקה לדבר ולא לכאוב את כל הנושא הזה. לטענת חץ, סבתו של התינוק, הרשות המקומית התעלמה מהעובדה שבמשך 40 שנה היא עבדה בתור מטפלת וסייעה לילדים ותינוקות שהוצאו ממשפחותיהם בשל בעיות רווחה. היא מציגה שורה של תעודות המעידות על הערכה הרבה שזכתה לה בעבודתה. וזה אבסורד, ממש אבסורד. אם הייתי טובה כל כך בשביל חניכים 40 שנה, אין סיבה שאני לא אגדל את הנכד שלי. את האינפורמציה הזו, שהיא אינפורמציה מאוד משמעותית לבית המשפט בבקשת ביניים, מעלימים. היא משמעותית מפני שהמחוקק דרש הוצאה חוץ ביתית במקרה של אין דרך אחרת, והסבתא הזו היא הדרך האחרת. מהרשות המקומית נמסר בתגובה כי עלו הסתייגויות רבות בנוגע למסוגלות של הסבתא, וכי העניין יוכרע בבית המשפט לאחר החג. אין לנו ספק באהבתה של הסבתא לנכדה, אך האחריות של כל הגורמים היא לוודא שהקטין ישהה במסגרת המיטיבה ביותר עבורו, אומרים בעירייה. אני מרגישה שיש אי צדק, פשוט אי צדק משווע. את חטא וביתה זה כמובן לא עוצר. הן מתכוונות לערער על ההחלטה שמונעת מהן לגדל את הנכד והבן.